שלום חברים, נקראתי פעם לאדם שנפל בבית, כשהגעתי אליו, אדם שוכב על הרצפה, כאוב מאוד, התברר שנשבר לו הברך ועוד שבר בקרסול, ובמשך תקופה ארוכה הוא היה עם גבס מכף הרגל עד האגן, והסיבה לנפילה הייתה כשהוא רצה לנקות לפסח, שם כיסא על השולחן ונפל מהגובה הזה. כשאנחנו רוצים לנקות לפסח, אנחנו משתמשים בסולם שהוא תקין. יש שני סוגי סולמות, הסולם מצורת A, שצריך להיות, שיהיה לו סגירה טובה למתקן, ושיהיו גומיות טובות לרגליות, לבניית החלקה, או סולם שאנחנו משינים על הקיר. אם זה סולם שאנחנו משינים על הקיר, אנחנו מוודאים שהוא תקין כמובן, וגם מישהו אוחז את הסולם בזמן שאנחנו עולים. אפשרות אחרת כמובן לעלות על שולחן, בתנאי שהוא יציב, או על כיסא שהוא יציב, אבל ודאי לא נשים כיסא על שולחן, כמו שסיפרנו, הדבר הזה יכול להיגמר בכאב. גם כדאי להקפיד שהרצפה תהיה יבשה בזמן העבודה, כדי למנוע החלקה של הסולם. כי חברים, בואו נשמור על החיים.